טוב חברים, היום יש לדניאל יום הולדת. עשיתי לו משהו מעניין. עכשיו אנחנו נתחיל. טוב, אתה מוכן? כן. טוב, אנחנו מתחילים במתנה. הופה. הופה. קרה. איך? מאוד. אהבת? כן. טוב, ממי, אתה מוכן להפתעה הראשונה? המרוץ ליום הולדת, מה זה אומר? סימן דרך. תחנה ראשונה, קפה קדוש. טוב, ממי, עכשיו נפתח את התחנה השנייה שלנו להיום. התחנה השנייה, נסענו לכותל. אנחנו ממשיכים לקצת קניות בממילה. דניאל נפתח את המעטפה הבאה. הגיע הזמן לקצת שוקולד. תחנה שלישית, הגענו לגליטה. עכשיו יש לנו פה כל מיני דברים שאנחנו יכולים לעשות. וואו, ממי, איזה עלוב. אנחנו מתחילים למלא כאלה, אני שמה פה פירות יער. דניאל שם פה נוגת. מעל זה אנחנו שמים שוקולד. מה אתה? איזה עלוב, איזה עלוב. ועכשיו אנחנו ממשיכים. אתה שמח שבאנו? כן. טוב, דניאל יפתח את המעטפה הרביעית. לא הולכים לאכול. תחנה רביעית, נסענו לאכול בדרך הגפן. חברים, היא אומרת, הגענו לרגע הקריטי. הגענו לבחירה הגורלית. לא, אמא אותה אמרה לי, המעטפה הכי קריטית, אני מדגיש, הכי קריטית. בחירה גורלית של ניאל וליגורוב. בוא נראה מה הוא יפתח. אם אתם מוכנים למעטפה הקריטית. מה זה צומת? אתה יודע, צומת, ממי, זה שתי דברים שאתה צריך לבחור. דניאל קיבל שתי אופציות. אופציה ראשונה, ללכת אליו לבית. אופציה שנייה, ללכת אליי לבית לבריכה. טוב חברים, דניאל בחר ללכת אליי לבריכה. סתנן קצת. טוב, דניאל עכשיו יפתח את המעטפה האחרונה. התחנה האחרונה, מסעדת ספירה. טוב, אני ודניאל הגענו למסעדה שאנחנו עייפים ברמות. תכי לי אחר כך.